זה דף בדיוק מתאר את העבודה בעזרת עבודה, איך להשתמש ב-Trace View. אוקיי? אז יש לכם פה את כל התהליך, מה צריך לעשות שלב אחרי שלב. אוקיי? רגע, אתה יכול להסביר, אני לא יודעת בדיוק, ה-Trace View זה מה? בואו אחרי שנסיים, בואו נשאל את השאלות יותר טוב. עד שנראה בעינינו ונלמד את זה, אז אוקיי, אז אני אלך בדיוק לפי, ניקח סתם שהוא תרגיל מפרד, ונתחיל לעשות את השלבים, שלב אחרי שלב. אז אני אקח דוגמה שכבר קיימת. בואו נראה את הדוגמה לפני. נראה את הדוגמה ואחר כך נפעיל את האופציה למעקב אחרי ריצת זוכרים את הדוגמה שעשיתי גם עשינו את זה ביחד נראה לי, או עשיתי את זה בבית של הפרוגרס בר שמתקדם, או שמספר, לא, זה היה, אתם צריכים לעשות עם פרוגרס בר, אני עשיתי מספר שרץ, לא משנה, זה אחד משתי העבודות האלה, זה אמור להיות ככה, סטארט ואחר כך סטופ, נכון? זה התרגיל שהייתם אמורים לעשות. דבר ראשון, מה שאנחנו אמורים לעשות זה גורם ליצירת קובץ. כדי ליצור קובץ, אוקיי? בואו נתחיל. זה השיעור הראשון שנקרא ברמשן, אוקיי? אני לא הקציתי מפגש מסוים לברמשן, אלא אנחנו נלמד אותם תוך כדי. ברמשנס אלה הרשאות שאתה מבקש ליישום שלך, אוקיי? בדרך כלל ברמשנס אתה מבקש אותם כאשר אתה ניגש לחומרה לדוגמה, או ניגש למידע ואינפורמציה חיונית וקריטית בתוך המכשיר שלך. לדוגמה, אני רוצה לגשת ל-SD card או לזיכרון, לשמור קובץ. אתה צריך לבקש הרשאה. היישום שלך צריך לבקש הרשאה. אתה רוצה לגשת לאינטרנט. אתה צריך לבקש הרשאה שאתה רוצה שזה יצא לאינטרנט, אוקיי? לדוגמה, לשלוח משהו באינטרנט. אתה רוצה לשלוח SMS, לקבל SMS, להאזין ל-SMS'ים, לגשת עוד דוגמאות, לסנסורים, לכולי, רשימת האנשים, כן, לגשת לנתונים שבתוך הנתונים חיוניים נכון, נכון, זה חשוב מאוד לעיין בזה. לדוגמה, אתה מוריד אפליקציה ואומר לך, תראה, אני שולח אינפורמציה באינטרנט, או אני ניגש לספר הטלפונים שלך, אז שתדע שהוא כבר ניגש לשם. אם יש לך, לדוגמה, מספרי וקודי כרטיסי אשראי, כמו שאני עושה בטלפון שלי, אז כבר הכל נשלף בווייבר או בכל, או מזיזה וכל התוכנות האלה שבאמת שולפות את כל הספר טלפונים שלך ושולחים את זה לאינטרנט, אוקיי? אז שימו לב לדברים האלה. בזמן שאנחנו מורידים אפליקציה, אולי נראה את זה. מה? כן, אבל עוד מעבר אפילו, עוד מעבר גם. יש עוד דברים שבאמת, הרבה דברים שצריך לבקש הרשאה עליהם. בואו נראה דוגמה איך זה נראה. נו. תוך כדי אני גם הולך למרקט. הנה זה המכשיר שלי. אני נכנסתי פה למרקט, אתם תראו עכשיו באונליין. בואו נראה.
לא, זה משחקים. סתם אני אבחר... לא, אז רציתי משהו... הייתה תוכנה מי זה, משהו כזה, נכון? יצא חרוז, מי זה? יצא. הנה, בואו נראה את זה. עכשיו, כשאני רוצה להתקין תוכנה, חשוב, הנה תסתכלו, יש את התיאור שלה. לא, אין לי פה הרשאות מיוחדות. כשלוחצים? לא. לא. הוא אמור לתת לך... נכון, צודק. כשלוחצים, לא כשמורידים, כשלוחצים רוצים להוריד. הנה זה הרשאות, שמים לב פה? הנה הרשאות, תקשורת ברשת, גישה מלאה לאינטרנט, אז יש לו גישה לאינטרנט, אוקיי? וגם כלי מערכת, שני הגדרות מערכת גלובליות, אוקיי? הוא משנה גם במערכת שלי. בואו נראה... אוקיי, אז הוא נותן אינפורמציה, אבל לא אומר לי בדיוק מה זה, מה הוא עושה בזה. כי מה שהוא עושה באמת זה שורה אחת במניפסט, שהוא מבקש הרשאה. ככה הוא מתרגם אותה. עכשיו, חשוב לי להסתכל על זה, לדוגמה אם הוא ניגש, פה יש כלי מערכת, אז הוא ניגש לבאור מנג'ר אולי, דוגמה, כדי לשמור על לגשת לדוגמה להגדרות של המסך, של הבהירות של המסך, או כל מיני הגדרות של המערכת. תקשורת ברשת, למה הוא צריך את זה? אם אני צריך הגדרת הבהירות, למה הוא צריך את הגישה לרשת? אז לא להתעדכן, זה לא בדיוק. להתעדכן זה יש תוכנת עדכון שבודקת את הגרסאות שלך ששייכת לאנדרואיד, אוקיי? אז תמיד צריך לבדוק את זה, אוקיי? כדאי להסתכל על זה. אתה יודע, רוב האנשים לא מסתכלים על זה בכלל, אוקיי? אז כדאי לכם לראות את זה. עכשיו, איך ניגשים ואיך יוצרים הרשאות כאלה? בואו נראה מה אנחנו רוצים לעשות. אז כן, הכל מוקלט. איפה היינו? פה. בואו נסגור את זה. יותר מדי. זה מעמיס. אוקיי. איך מבקשים את ההרשאה? מוסבר לכם פה בקובץ שצריך להוסיף לקובץ המניפסט את ההרשאה הבאה. ככה היא נכתבת. uses permission android name. עכשיו, יש uses permission ויש permission. מה ההבדל ביניהם? uses permission זה permission שקיים, הרשאה שאני רוצה להשתמש בה. שאני מודיע שאני רוצה אותה. אלה בדרך כלל הרשאות שקיימות. אוקיי? מצד שני יש את ה-permission. אני יכול ליצור permission משלי. אני יכול ליצור הרשאות משלי. לדוגמה, יצרתי סרוויס, לא כל אחד... אוקיי, סליחה. מה אני עושה? בוא נסגור את זה. אוקיי, שלא תיעלב. אז פה, שימו לב איך הוא גם נכתב, Android.permission, ופה תיאור ה-permission, אוקיי? זה right external storage. ואז אני מבין פה, שאני מבקש הרשאה, לתת לי לכתוב. ואם אני לא עושה את זה, ואז נתחיל מפה. בואו לא נעשה את זה. מה יקרה? אוקיי? זה דבר ראשון באמת ללמוד איך לתקן ואיך לזהות את השגיאה ואיך הוא מודיע לי על זה. מה? כן. איפה אתה רואה את הפרמישנס כשאתה מנסה להוריד סרטון? אחרי שאתה עושה התקן אז הוא מראה לך הרשאות. לא, אחרי אינסטול, לפני שאת עושה קבל. יש לך תאשר
אוקיי. אוקיי, בואו נכתוב את זה. בואו נפעיל את זה. בלי הפרמישן. חבר'ה, בואו תהיו אותי כמה שיותר. אז אני אדלג על שלב 2, לא אעשה את זה, ואני אמשיך הלאה, בסדר? אז בואו נקריאט, בגלל שהוא נקריאט היא הפעולה הראשונה שמופעלת כשמפעילים אקטיביטי, נכון? אז אני רוצה ללמוד על הטרדים מההתחלה של היישום, וזה בדיוק באנקריאט הראשון שמופעל, באקטיביטי הראשון שיופעל, אז זה האקטיביטי הראשי. שם אני עושה לו את המשפט הזה, אומר לו תראה debug start method tracing, ואני נותן לו שם, השם הזה שם של קובץ, לרשום את זה כדי לאתר את זה בהמשך, אנחנו נדע איך לגשת לקבצים בתוך המערכת ולהוריד אותו. אז אנחנו כותבים את זה ב-onCreate. ומתי אני צריך לעצור את זה? את התהליך הזה חייבים לעצור, מתי אני עוצר? ב-onStop. למה ב-onStop? כי סופו של התהליך זה יעצר ב-onStop. האקטיביטי ייעלם ב-onStop, אז הכל נעצר שם. לכן מה שאני עושה, אני עושה stop method tracing. לכן זה מה שאמרתי, שאנחנו בודקים את זה מנקודת קוד מסוימת, משורת קוד מסוימת עד שורת קוד מסוימת, ובודק את ההתנהלות הטרדים במהלך או בין השורות האלה. בתקופת זמן שאני בוחר. אני יכול לעצור את זה מתי שאני רוצה. כי מתי שמופעל את onStop, ומי שמפעיל onStop בדרך כלל זה אנחנו, או מי שעוצר את האקטיביטי. אוקיי. לא, נכון, והוא מפעיל את הטרסינג, הוא מפעיל את הלמידה על הטרדים שיש לנו. כן, ששייך לדיבאג. זה לא רק שהוא לא פותח רק קובץ, הוא עושה סטארט טרייסינג, הוא מתחיל את התהליך של למידה על הטרדים, הוא לומד על כל הטרד, איזה שורה יפעיל, מתי יפעיל, ממש לומד, נותן כל אינפורמציה, אוקיי? והוא שומר לך את האינפורמציה בקובץ הזה. כדי לראות את הקובץ הזה, איך להציג את זה, את האינפורמציה, לתרגם אותה למשהו נראה ומובן, אנחנו נצטרך להשתמש בעוד תוכנה. אוקיי? אז בואו נעשה את השלב השלישי. אני הולך ל-onCreate. הנה, אני עושה את זה. נקרא לו, למי בואו נעשה את זה ביחד. debug. אוקיי, נקודה, start. הנה, matrix name, כדי לתת קובץ משלנו, סמך 2, נקודה trace, אז זה שם הקובץ, זה ממש בהתחלה, ופה מתחיל לעשות את הלמידה על הטרדים שיפעלו בהמשך. פה אני אפעיל בלחיצה על onClick, אני אפעיל את הטרד ואני אתן לו, שימו לב, אני אתן לו שם my progress bar. לטרד יש שיטה בונה שמקבלת גם את ה-runnable, יש לנו runnable, וגם עוד name שזה שם של הטרד, אוקיי? שהוא עוד שם שעוזר לזהות את הטרד הזה. הנה הטאסק שמפעיל זה ה-runnable, מה שהוא עושה handling ו-obtain message, זוכרים שהולך אחד או account, זוכרים מה שעשיתי ואז הוא מעדכן. הנה ההנדלר, ומה שהוא עושה את progress with return value, מה שמוחזר, וכאשר אנחנו עוצרים אז הוא עושה onStop. אוקיי? כמה threads אנחנו אמורים לזהות? 2? שזה הראשי?
אז בואו נגיד ככה לפחות 2, שזה הראשי, וזה הטרד שיצרנו, אוקיי? בואו נראה איך זה נראה. אז פה אני אמור לעשות דיבאג, סטופ, בואו נראה. אוקיי, שימו לב שדילגתי על שלב 2, השלב השני. עכשיו צריך להפעיל, שנייה, בואו שימו לב לשני הצעדים הבאים שאנחנו נעשה. החמישי אני לא אעשה את זה עכשיו, אוקיי? בואו נעשה ונזהה את השגיאה, ואחר כך לפני שאנחנו נתקן את השגיאה נעיין ב-SD card, לדעת איך להגיע ל-SD card, ואחר כך נתקן ונפעיל. אוקיי, אז אנחנו מפעילים את זה. אוקיי. אנחנו רוצים לזהות איך הוא כותב לי את השגיאה. הנה הוא מתחיל להתקין, אינסטולינג. על המקום הוא לא ממשיך, הוא סוגר לי את היישום ופה הוא מדביס לי את הודעת השגיאה הזאת. מה? עוד לא, אני סתם אומר שראיתי שורות אדומות. הוא עשה פורס קלוז, נכון? למה? גם מפה שלה, כל אחד קורא וקורא וקורא. כן, עכשיו איך מתחילים? אני חוזר, איך עושים את זה? מתחילים בדרך כלל מלמעלה, אוקיי? בדיוק מהפאטל או בדיוק השורה האדומה הראשונה, פה עוצרים את זה, אפשר לעצור את כל ואז כותב לי unable to start activity, ככה וככה, זה השם של האקטיביטי שלי, נכון? כל נתיב. למה? unable to open trace file שנקרא סמך2.trace permission denied, אוקיי? אפילו לפעמים הוא עוזר לך בהערות שלו לגבי הרשאות מסוימת, כותב לך maybe you need to use permission ככה וככה, או ממש, הוא ממש כותב לך לפעמים, אולי שכחת לעשות זה, אולי אתה צריך לעשות את זה. ועכשיו אפשר לאתר את השורה שעשתה, אני מתחיל להמשיך ולזהות איפה יש לי caused by, את המילה caused by, וב-caused by אני רואה איפה זה נמצא, אוקיי, מה נעשה, ואחר כך אני מתחיל לחפש את השם החבילה שלי. הנה שם החבילה, com סמך נקודה ככה וככה, אומר לי שיש לך את השגיאה בתוך המחלקה UI handler activity נקודה java בשורה 26. אני לוחץ פעמיים, והוא לוקח אותי לשם, ובדיוק שפה. אוקיי? עכשיו, הוא אמור ליצור לי את הקובץ בתוך, הוא אומר לי ללכת למקום הזה, ל-DDMS, יש לנו פה File Explorer, יש לנו DDMS, File Explorer, ויש לנו MNT, הנה, בתוך זה יש לנו את ה-SD card. אין לנו כלום, נכון? אין לנו קבצים או משהו. לא? הנה SD card. בוא עכשיו נוסיף את ה-permission, נתקן. אז איך מוסיפים permission? איך שעשינו כל הזמן. שתי אפשרויות. להוסיף את זה באופן ידני ב-XML, או יש את הממשק הגרפי משלו, ל-permission זה עצמו. אז נראה את הדרך הראשונה. לא כותבים את השורה שאמרת? זה מה שנעשה.
אבל איך אני כותב אותה? שאני כותב עכשיו ביד, או שאני, יש ממשק שנקרא ברמשנס, שבפה אני עושה add וכאילו ממשק UI קל. עכשיו, הברמשן, ברמשן אמור להיות מחוץ לתגית אפליקשן, הוא לא חלק מהאפליקשן, אז הוא מהגדרות היישום, לכן הוא בדיוק בשורש. אני עושה פה users, אז הוא אומר לי שיש לך use כמה אופציות, מתוך זה permission, אני עושה פה name, בנame אני עושה control space, ויש לי כל האופציות. אז בואו נזכר איזה permission אנחנו צריכים. אנחנו צריכים write external storage, אז אנחנו צריכים ללכת, נראה לי לקראת הסוף כי זה W, הנה write external storage, אוקיי? אז אני בוחר אותו. זאת האופציה הראשונה. בסדר? היא לא קשה גם. אני לא כתבתי את כל האותיות. כתבתי רק 3 אותיות ואחר כך איזה 2 אותיות וזהו. בואו נראה איך אני עושה את זה בממשק הגרף. אני הולך פה למטה לפרמישנס, אני עושה add. וב-add יש לי כל מיני אופציות של permission, מתוך זה יש את ה-uses. אני עושה uses permission, ופה בצד ימין אני בוחר את ה-permission, בדיוק אותה רשימה, וזה write external storage. בו לא טועים מבחינת כתב, מבחינת דקדוק, מבחינת המיקום גם, זה הכוונה לדקדוק, גם המיקום שלו הוא פה, לא בתוך האפליקשן, אוקיי? לפעמים טועים, שמים את זה בתוך האפליקשן, כל הזמן שמנו גם את הסרוויס וגם את האקטיבי בתוך האפליקשן, גם בואו נשים את ה-users שם, אז זה לא זה, ואז בדיוק יוצא לנו אותה תוצאה שעשינו. עכשיו יש לנו users, אנחנו נפעיל, כן, פה, ובואו נראה את ה-DMS, אז עכשיו אני הולך לפי השלבים שכתובים בקובץ שם. כדאי לכם לנסות. שימו לב שזה עבד עכשיו. הנה הקובץ. שמים לב? אני כבר יש לי קובץ. איך? מה? אני אמרתי לך. כך, לא קבעתי. ברירת המחדל כשאני מבקש ליצור start method tracing, זה יוצר את הקובץ בתוך ה-SD card, בשורש. לכן ה-SD card נמצא בתוך ה-MNT, SD card, והנה הטרייס. עכשיו שימו לב, מה הגודל שלו? 0. בואו נעשה קצת פעולות, בואו נפעיל. נעצור. נפעיל. נעצור. בואו נפסיק את האקטיביטי. אז חוזרים אחורה. הנה כבר יש לו גודל. אוקיי? יש לו גודל, זה ביחידות בייט. עכשיו אני צריך להוציא את הקובץ מפה. זוכרים איך? זה בתוך האמיולטור עכשיו הקובץ הזה, בתוך ה-SD card של האמיולטור. איך אני מוציא אותו? יש פה שתי תמונות. יש אחת שנקראת Bosch e-file into the device, והשנייה תמונת דיסקט כזאת עם הימים של הדיסקט, pull a file from the device. אוקיי? אנחנו צריכים את זה מחץ, לוחצים, ואני אומר לו בואו נשמור את זה בשולחן העבודה. זה קובץ לא קטן, ולוקח לו זמן גם להעתיק את זה. קובץ טקסט, אבל בטקסט ומספרים שאתה לא יכול להבין אותם, כי זה בשביל, הם קידוד שהם עשו בשביל התוכנה שלהם. אוקיי, הנה. בואו ננסה לפתוח את זה בשביל... הנה, למה? לא, כן.
נעשה בכתבן, קובץ לא קטן, בואו נראה מה יש בפנים. אוקיי, נחכה, אל תתעצבן. כן. אוקיי, נראה לי פתח את זה, בואו נראה. לא. עוד לא מגיב, לוקח לו הרבה זמן. אני רק סתם, זה לא נראה כלום, אבל רוצה לראות לכם שאין משמעות למה שתראו. כן, כן, הנה. מכאן זה מתחיל, בוא נגיד. האינפורמציה זה בדיוק האייקונים שאתם רואים פה. וזה המון דפים, כי זה, איך שהוא כותב את זה, זה גם בצורה מאוד דחוסה. אוקיי? אז בואו נראה, לכן זה לוקח לו הרבה זמן לנתח מה יש בפנים. עכשיו, איך מציגים את הקובץ הזה? אז יש כלי בשביל זה, וזה מתואר גם פה בשלב, זה השלב השישי, ראינו את זה, העתקנו את זה, עכשיו צריך לפתוח את המיקום של TraceView. עכשיו, זה אמור לעשות את זה מתוך הדוס. עכשיו, למי שלא אוהב את הדוס, דווקא התלמידים שלא מכירים אותו הרבה, אז אנחנו נעשה את זה בקלות. אנחנו נפתוח את המיקום, ופשוט נגרור את הקובץ מעל הקובץ אקזי הזה, ואז הוא יעשה את ההרצה הזאת, כי לא צריך שום פרמטרים בדוס בנוסף לשם של הקובץ. אז אנחנו צריכים ללכת לפרוגרם פיילס, לאנדרואיד SDK, ובטולס אנחנו נתאר את הקובץ TraceView. אוקיי? אז אנחנו נלך לפרוגרם פיילס. אנדרואיד. עכשיו, למי שיש לו את ה-64 כמוני, אז הוא הולך ל-X68, אוקיי? מי שיש לו 32, אז הוא הולך לפרוגרם פיילס הרגיל. אוקיי, אז אני הולך לטולס. איפה זה? הנה טולס. יש הרבה טולס פה. מה אני צריך מזה? TraceView. הנה ה-TraceView. עכשיו מה שנעשה, הכי קל כדי להפעיל את הקובץ, זה גם לוקח קצת זמן. אני לוקח את הקובץ הזה, איפה התארתי את זה? הנה TraceView, ועכשיו אני גורר את זה מעל ה-TraceView. הנה, הפעיל את זה. כן. הנה. זה הקובץ שראיתם לפני כמה רגעים. אוקיי, מה אנחנו רואים פה? מה זה המיין? זה המיין thread. זה my progress bar. זוכרים את ה-my progress bar שכתבנו? זה שם ה-thread. לא, זה המיין thread. נכון שדיברנו שלכל יישום יש thread ראשי? זה המיין thread. לכן אתם רואים פה שהוא כמעט לוקח את כל הזמן, כמעט עובד כל הזמן. עכשיו בואו נראה את my progress bar. my progress bar רואים פעמיים. מי שיכול להסביר לי למה? נו, מה זה הוא עושה? בדיוק זה מה שעשיתי, כל פעם שעשיתי start עשיתי new thread, לכן זה עשה את זה פעמיים. אני בכוונה עשיתי את זה פעמיים כדי לראות שתראו את זה, כי הוא יצר... כן, כן, נכון. היה שווה לעשות עוד פעם, לא, אני חסמתי את זה, אי אפשר, חסמתי את זה כי היה... מה?
שמת שלא נכנסות פעמיים. כי יש לי עזרן, יש לי דגל שמה, בעזרן, אז הוא בודק אם ה-thread רץ, אז הוא לא מפעיל עוד פעם, עוד thread. אוקיי. אפשר לעשות threadים כאלה וללמוד את זה פה. עכשיו, יש לי פה כל מיני ביינדר thread 1 ו2 שאלה לא קשורים, אלה threadים שקראתי להם פעם משק בית, אוקיי? זה שעוזרים למערכת האנדרואיד בכל מיני דברים, אבל שימו לב כמעט הם לא עובדים בכלל בזמן ש-My Progress עובד. אוקיי, ורואים פה את העבודה המקוטעת. למה זה מקוטע כזה? למה הוא לא רציף דוגמה של זה? יש לכם הסברים למה הוא מקוטע כזה? זה הסליב, זה הסליב. בוא נעשה זכוכית מגדלת, הנה. בעכבר אני לוקח ומסמן קטע, הנה. אוקיי? שימו לב, זה כמעט 1219 מיליסקנד מאיפה שהנה למעלה הוא מסומן, כאן. מה שאני מסמן. אוקיי? ואז אני יכול לראות בדיוק, אפשר לראות את זה לתלמידים, מתי ה-thread הזה מופסק. שימו לב, בקטע הזה, אני אראה את זה, בקטע הזה שימו לב, זה בדיוק מסביר איך עובד ה-thread ואיך עובד ה-CPU. אין דבר כזה ששני threadים בו זמנית עובדים לוקחים את השירות של ה-CPU, אין דבר כזה, אוקיי? לכן המקביליות זה משהו לכאורה, אוקיי? וזה בדיוק מראים את זה פה. אתם רואים, בזמן שעבד ה-thread My Progress bar, ה-thread הראשי נעצר. ואז, אם אתם רואים שאתם עובדים על היישום, ולוקח לו זמן להגיב, ולוקח לו זמן להחליף בממשק, ולפתוח את התפריט וזה, אז יש משהו שחוסם את ה-UI, thread. ואז אתם רואים פה, אמורים לראות פה משהו הפסקות ארוכות בתוך ה-main thread. אז צריך לארגן את זה, אוקיי? בהתאם, צריך לדאוג לחפש את ה-thread הזה. אז כדאי לתת שמות ל-thread, איך שעשיתי, לתת שם ל-thread כדי לאתר אותו. ולמרות שהם יופיעו פה, אבל אם אתה נותן שם, אז אתה יכול לאתר, איזה thread זה? זה קל לאתר את זה. זה יפה, זה הקטע הבא. הצבעים, זה הקטע היפה הבא. רואים פה שיש פה עוד צבעים, נכון? אתם רואים כל פקודה, כל שורה שהתבצעה, אתם רואים את זה בצבע פה. בואו נראה צהוב, הנה צהוב, מה זה הצהוב פה? הנה זה הרן, אוקיי? שבתוך הרן נעשה סליפ, אוקיי? אתם רואים בפירוט מה יש בתוך, מה נעשה בקטע הזה. אוקיי, יש סליפ ויש UI handler, אוקיי? אז בדיוק, הנה הצבעים, אתם יכולים לראות איזה שורה, באיזה פקודה זה פעל. זה ממש, אפשר ללמוד את זה. לעומק, לראות כל דבר מה ביצע. זה באמת כלי שבאמת מאוד עוזר כאשר אתם נתקלים ותלמידים בניסיון שלי הקודם, אבל שם הם היו חייבים להתעסק הרבה עם הטרדים, הם משתוללים בטרדים. משתוללים זה אומר שזה נכנסים למקומות שבאמת קשה לאתר איפה הבעיה. משתמשים, לדוגמה, יש להם 50 שחקן, לכל אחד יוצרים thread, למרות שהם לא צריכים 50 מפלצת לדוגמה. הם לא צריכים, הם יכולים לעשות כל מיני טרקים כאלה, שבטרד אחד אפשר להתקבל אותה תוצאה. ואז לדוגמה אני עושה את זה עם התלמידים, אני עושה טרד אחד, שעובר על כל השחקנים, או כל המפלצות, ולכל מפלצת אומר לה תזוזי באופן רנדומלי. אז כל אחד זזה, ואז הוא עובר על כולם, וחוזר. זה טרד אחד, במקום לתת לכל אחד טרד, אוקיי? וכל אחד ימתין ל-CPU. זה מאוד מעיד, זה מאוד מכביד על ה-CPU בפעולות. אז זה הכלי, באמת, לאתר, לפעמים אתה רואה פה, שמשהו שבאמת לוקח הרבה זמן, כמו שהיה לנו בדוגמה הקודמת, איפה זה? הנה, אתם רואים פה שהצבע הצהוב הזה, הוא לוקח את רוב הזמן של הטרד הזה. בואו נראה מה זה הצבע. אז אני בוחר פה, ואז אני רואה
אוקיי? שזה מופעל בתוך הרן בשורה 54, אוקיי? זה מתחיל עם הכחול הזה, ואחר כך מה שקורה בתוך זה, אתם יכולים ממש לעקוב שורה אחרי שורה. בואו נחזור לקטע הזה, זה בדיוק מה שקורה בפנים. הנה obtain message, נכון שהפעלתם obtain message? הנה הפעולה obtain message שהפעלתם, אפשר לאתר אותה. לא. זה סודות, אי אפשר שהכל להקליט. באמת, זה אחד הכלים. עכשיו, יש עוד כלי כזה גרפי יפה שמראה לך, באמת לא ידעתי להשתמש פה עד עכשיו, אבל הוא יכול לזהות לך רכיבים ב-UI שלא כל כך עובדים טוב. הם לא מתיישבים מבחינת איכות ומהירות ויעילות טוב בממשק. וזה נקרא hierarchy viewer. הנה זה hierarchy viewer, אבל אני לא צריך את זה מפה, אני יכול ללכת לפה, לא נראה לי אני יכול. כבר מצאתי את זה. עצרתי את זה? בואו נפעיל את זה. אני לוחצי פה, זה לא... אנחנו נראה את זה אולי במפגש הבא, אין בעיה. הנה יפה, זה הוסיפו את הכלי הזה, לא ראיתי את זה לפני. שימו לב, שאותו דבר מה שעשינו עכשיו, המסמך הזה נכתב בגרסה הקודמת, אז שימו לב מה קורה פה, שיכולתי פה להקליט את ה-thread עוד פעם במטרס view. בואו נחזור. זה עדיין ב-DDMS,